פה. got it. בוא נעשה פה. זום. יאללה, אני יוצאת ללייב. לאן? ללייב. יאללה ללייב. got it. זהו, תאשרו רק. רחלי, את יודעת שאת בלייב, נכון? איזה כיף. גם ללייב צריך אישור? כן, בטח. באמת? שרק להקלטה. היו לי טיפולים עם זה, האמת, אפרופו רעשי רקע. אז כן, כל אחד צריך לדעת שהוא באמת, כל מי שפה בזום משודר בלייב. אוקיי, אז בוקר טוב, צהריים טובים. בול עכשיו. צהריים טובים. צהריים. אז התאספנו כאן. אני טיפה אגיד למה ואיך, ומי פה איתנו. אז זה מיזם שאני פתחתי אותו לפני שנה פלוס. ואמרתי שאני אזמין לכאן אנשים מתוך הקהילה שלי, למגנט את האמת, לדבר את החיים שלהם, לדבר את הסיפור, לדבר את העסק, כל אחד את מה שיש לו לתת. וזאת פלטפורמה שיתופית מגניבה שאני מאוד אוהבת, כבר היו פה עשרות אנשים מדהימים. והיום אנחנו עם אייל אנטבי המגדלור, מגדלור של אנשים, איך אני אוהבת את השם הזה, זה כל כך, אתה יודע, להגדיר מישהו זה לא, אני לא אוהבת להגדיר אנשים, אבל ההגדרה הזאת, תקשיב, היא פשוט נדבקה אליך והיא באמת שלך, וזה כיף. אנחנו ממשיכים להכניס לפה אנשים, בסדר? אנחנו רוצים שזה יהיה בשותפות, כן, לחלוטין. בתקופה מאוד מאתגרת לפני החגים, בין החגים, סליחות, עניינים, שנה חדשה, ניקיון, כל אחד לוקח את זה למקום שלו, ואנחנו יודעים שילדים בבית לפעמים, צלינה, בת חולה בכלל, אבל בואו נשים נסיבות בצד ובואו נהיה פה. אני גם אשתף את זה עכשיו ברשותך בקהילה שלי, אתה גם מוזמן להפיץ. אנחנו נתחיל מכוחות לקונת. בסדר? אני אשמח את הקישור לזום. כולם מוזמנים גם לכתוב לנו מהפייסבוק, אני אהיה על זה. כדאי. נדבר ויאללה, בואו נתחיל. איזה כיף. יאללה, אז איך אנחנו מתחילים? יאללה, תיצור רעש, אמרנו שנדבר על רעש רקע. תיצור לנו קצת רעש. אז קודם כל, באמת, כיף להיות פה בקהילה שלך, כיף להיות איתך בזום, אנחנו איפשהו מקבילים בחלק מהדברים שאנחנו עושים, אנחנו נדבר על זה בהמשך, אני מניח. אני לא אזכיר פה כמה זמן לקח לנו ליצור. וואי. ומי רדף אחרי מי. כן, בוקר טוב גם ליולי שאיתנו בזום. ותכף אולי אם תוכל תפתח מצלמה, אבל לא מחויב. היא אמרה שהיא תצטרף טיפה יותר מאוחר. אז אני אייל אנטבי, מגדלור של אנשים. במה שאני עושה ביום יום, אני מלווה אנשים וזוגות, בתהליכים ליצירת מערכות יחסים איכותיות ומצמיחות. בתוך התהליכים הזוגיים האלה אנחנו בעצם עובדים גם על התהליך האישי, כי הוא מאוד מאוד בעיניי חשוב ובסיסי. כדי להגיע לתהליך זוגי, אנחנו ניגע בזה בהמשך, ובאמת היום אנחנו נדבר רגע על רעשי רקע. מה הם רעשי הרקע האלה, מאיפה הם מגיעים, איך הם משפיעים על החיים שלנו, ואולי על שאלת השאלות, האם אפשר אחרת, האם אנחנו יכולים להתנהל אחרת. אני קוראת לזה רדיו אינסופי, כל הזמן מנגן. נכון, אני מסכים איתך, זה רדיו אינסופי שהוא מנגן, וכל הזמן הוא גם מנגן תחנות אחרות, ואת חלקם אנחנו אוהבים את המוזיקה, וחלקם אנחנו לא אוהבים את המוזיקה, ובחלק מהמקרים המוזיקה עוד ממש מוציאה אותנו מדעתנו. אפשר לדבר רגע כרעש רקע, אם דיברת על רדיו אינסופי, אז לנושא שאולי הכי משפיע עלינו ביום יום, למי שבוחר להיות שם, זה השיח הפוליטי הזה, נכון? הרעש הזה שכל נמצא לנו, וכל כך מפעיל אותנו. אנחנו לא נדבר על פוליטיקה, אתם יכולים להיות רגועות ורגועים, אני מתרחק מזה כמו מאש, מסיבה מאוד פשוטה, שזה רעש שאני לא רוצה אותו בחיים שלי, אני בוחר להזיז אותו ממנו, אני לא מתעסק בו בכלל, בסדר? איזה כיף שאנחנו על אותו תדר. אנחנו על אותו תדר, נכון. אני גם לא מכניסה את זה בכלל, אנשים מנסים להכניס את זה,
נכון, הם מנסים כי זה משהו שמפעיל אותם, ואחד הדברים שכבני אדם אנחנו מאוד מאוד רוצים, זה שאנחנו רוצים שיהיה חיבור, ואם אנחנו מוצאים שהחיבור הזה הוא דרך שיח פוליטי, אנחנו נהיה שם גם כשהשיח הפוליטי, השיח הזה הוא שיח שהוא לא טוב, הוא לא איכותי, הוא לא מייצר שום דבר חיובי, עדיין המסר, הערך שלו שהוא מייצר, הוא מאפשר לי להיות איתך באיזה שיח, חשוב יותר מזה שהשיח יהיה רעיל, וזה אחד מרעשי הרקע. עכשיו, מה זה רעשי רקע? זה שיח כזה, זה אמונות שיש לנו בחיים, תכף אני אדבר על המודל שאני עובד איתו, ואיך רעשי הרקע מגיעים בכל הרבדים שלו. אז זה יכול להיות משהו שהוא קשור לשיח פוליטי, זה יכול להיות משהו שקשור בזוגיות שלנו, בפרנסה שלנו, בבריאות שלנו, דברים שאמרו לנו, הנה יש לנו כלב נוסף שמצטרף לזום, איזה מגניב ברקע, בסדר? קוראים לה ליידי, היא חייבת להיות פה. ליידי, כיאה לליידי היא צריכה להיות פה, נוכחת. אז רעשי הרקע הם בעצם הדברים האלה שקורים לנו בחיים, בסדר? בכל היום יש לנו דברים, זה לא משנה, אמרנו את הנושאים האלה, זה יכול להיות גם בכביש, נכון? אנשים, כשאנחנו נוסעים כמו שצריך, או כשאנחנו משתפים פעולה אחד עם השני בכביש, או כשמישהו חותך אותנו, הכל זה רעשי רקע שמשפיעים על החיים שלנו, חלקם משפיעים עלינו לטובה, בסדר? כי כשאני שומע ברעשי הרקע שלי, אנשים שהם מצמיחים, אנשים שהם מקדמים, אנשים שתומכים, זה עדיין רעש רקע, אבל הוא מאפשר לי רגע להיות במקום חיובי יותר, תכף נדבר על האדמה. לעומת רעשים... השאלה פה איך בוחרים בכלל, מה טוב לי, לאיזה רעש להקשיב ולאיזה פחות, או שאני מקדימה קצת. את לא מקדימה, אני חושב שזו שאלה מצוינת אפילו לשלב הזה. איך אני בוחר? זאת שאלה מאוד ישרה שאני אשאל את עצמי. האם המקום שאני נמצא בו היום, האם הדבר הזה שאני מתעסק בו רגע, האם הרעש הזה מקדם אותי או לא מקדם אותי? בסדר, ברמת האנרגיה, ברמת הפעולות, ברמת הערכים, ברמת הסביבה, האם זה מקדם אותי? בסדר? כי אני עכשיו יכול, סתם בוא נלך על רעש רקע שאני עכשיו נוסע בכביש ואוטו חותך אותי, הנה רעש רקע, הנה קרה משהו, קרה אירוע מהצד והוא עומד להשפיע עליי. עכשיו, אני יכול להיות רגע בתוך המקום שמתחיל לקטר ולקלל ולנפנף עם הידיים, להגיע לתוך הרעש הזה מתוך מקום שלילי, ואני יכול לבחור להסתכל עליו כרעש אחר, כמזכיר לי רגע להיות בתשומת לב, לזכור שאיך ההתנהלות שלי בידיים שלי, אני לא חייב להיגרר. לכל אחד מאיתנו יש את הנושאים שהוא מתחבר אליהם, ואת הנושאים שהוא לא מתחבר אליהם, את הנושאים שהוא מוכן לקבל אליהם, את הנושאים שהוא לא מוכן לקבל אליו, נכון? בסדר? הנה הדוגמה. כן, ופה עולה לי קצת שאלה, יש אנשים, ואני פוגשת אותם הרבה גם בקליניקה ובכלל בחיים, שאין להם מושג מה טוב להם ומה לא טוב להם, אז הם הולכים עם הזרם, אתה יודע, אני הייתי אחת כזאת בילדות, מה שההורים אמרו, מה שהמורים אמרו, אני הלכתי לשם, ובאיזשהו שלב הבנתי שרוב הדברים הם היו רעשים רקע לא מתאימים לי בכלל, ואז קרה מפנה. אז השאלה איך בכלל בוחרים את הדבר הזה, איך אני יודעת מה טוב באמת. איזו שאלה. אז השאלה אותי רגע אני אחלק אותה לשתיים ברשותך, כי היא שאלה מצוינת. אני אחלק אותה לשתיים. קודם כל השלב הראשון הוא רגע השלב שבו אני מוכן לשאול את עצמי שאלה, האם טוב לי? האם אני שבע רצון? האם זה משרת אותי? בסדר? ישנם הרבה מאוד אנשים, את צודקת, במצב הנגרר נקרא לזה, או הזורם עם החיים, שלא שואלים את עצמם שאלות. למה? כי אמרו להם ככה, והם עושים ככה, והם חיים, לא משנה מה המציאות שלהם. ברמת, נקרא לזה רגע תודעה, הם לא ממקום שיפוטי, נמצאים בתודעה נמוכה, בתודעה שאומרת, זה מה שיש, זאת המציאות, ולי אין שום שליטה או אחריות בעניין. אוקיי? אדם שמבין, או שמוכן רגע לשאול את עצמו שאלה, האם טוב לי? האם הסיטואציה הזאת נעימה לי? האם זה מקדם אותי? האם אני משיג משהו ממה שאני רוצה? האם מה שאמרו לי, נכון? האם זאת אמת מוחלטת? מה שדיברת עליו בעצם על זה שגדלנו בבית, כל אחד מאיתנו גדל בבית, נכון? ובבית הזה היה חינוך.
אנחנו כילדים גדלים בבית, סופגים את החינוך שקיבלנו, ואיתו אנחנו הולכים לחיים שלנו, אוקיי? בשלב מסוים של החיים שלנו אנחנו מקבלים את החינוך הזה כאמת מוחלטת. ההורים שלנו זה ההורים והתומים מבחינתנו. מה שהם אומרים, אין לנו גם שום נקודת השוואה, אנחנו לא יודעים מה כן, לא, אולי זה עובד למישהו אחר. בסדר? הנקודות השוואה מגיעות טיפה יותר מאוחר, פתאום נכון. אני רואה בית אחר של חברה שלי, או פתאום איזה, אבל עדיין ההורים שלנו הם איזשהו מגדלור בשבילנו, לא, לטוב ולרע כל הזמן. נכון, כל הסביבה שלנו דרך אגב, היא מגדלור לטוב ולרע. בשלבים הראשונים, בואי נלך רגע ישר למודל ותראי איך זה מתחבר נפלא לדרך שבה אני אעביר את זה, בסדר? כי את נגעת ישר ברובד האמונות. אני עובד עם מודל שנקרא מודל העץ, מודל שקיים כבר כ10 שנים, שפיתחתי אותו עם אח שלי לפני משהו כמו 10 שנים, ואיתו אני רץ קדימה, והוא מורכב בעצם... איזה מודל? לא שמעתי. מודל העץ. מודל העץ. אוקיי. בסדר? אני אפרט עליו, כדי שרגע, אפילו נראה איך כל העניין של רעשי רקע, הורים, התנהגויות, איך הכל משלב פה נפלא בתוך הפאזל הזה. והמודל מורכב בעצם מ5 רבדים, האדמה, השורשים, הגזע, הענפים והפירות. שבעצם האדמה היא סביבת החיים שלנו, הבית שלנו שאת מדברת עליו, הוא סביבת החיים שלנו, הוא האדמה שגדלנו בה, הוא האדמה הראשונית. האדמה לאט לאט מתרחבת, היא מתחילה בבית שלנו, שבבית שלנו יש את ההורים ואולי את האחים הגדולים או דברים כאלה, סבא, סבתא, דודים, תלוי כמה זה קרוב, ואז היא מתרחבת, כי אנחנו הולכים לגן, נכון? ואחר כך אנחנו הולכים לבית ספר, ואחר כך אנחנו יורדים לשכונה, למרות שלא לא כל כך יורדים לשכונה, אבל אנחנו ברשתות חברתיות. כל הדבר הזה הוא חלק מהאדמה הזאת, וכל הדבר הזה משפיע על האמונות שלנו. איפה נמצאות האמונות שלנו? מאיפה אנחנו סופגים אותם? מהשורשים. השורשים שלנו בעצם, שלנו כעץ, הם האמונות האישיות שלנו, והערכים שאנחנו פועלים מתוכם. האמונות שלנו הם מה שקיבלנו בבית. זה המקום הראשון שקיבלנו בו אמונות. זה יכול להיות מה אנחנו חושבים על כסף, מה אנחנו חושבים על פוליטיקה, מה אנחנו חושבים על זוגיות, מה אנחנו חושבים על מקומנו בעולם בכלל, על היכולות שלנו בעולם. אתה לא משנה מה העיקר שתנסה, או עזוב יש לך 2 ידיים שמאליות, או כסף זה דבר שקשה, או כסף זה דבר קשה והוא לא טוב ותתרחק ממנו, או בשביל... זה כל מיני דברים שנאמרו לנו בבית מתוך האמונות שההורים שלנו חיו אותם, שאנחנו ספגנו אותם. נכון, זה הרבה פעמים דרך חיקוי בכלל, ולא דרך הבנה כלשהי. נכון. ככה זה נולד. נכון, כי בשלב הראשון אנחנו עושים copy-paste. בשלב שבו אני רגע יוצא רגע מהמעגלים הקטנים האלה, מהאדמה, מהאדנית שלי, ואני מתחיל לבקר באדניות אחרות, ואני רואה דברים אחרים, אני יכול להתחיל לשאול את עצמי שאלות. ואז השאלה היא גם איזה שאלה, הנה פה רעשי רקע. אני רוצה לשאול את עצמי שאלה ביחס לרעש הרקע הזה. האם בהכרח מה שאני רואה בבית של משה, או של רחלי, או של תמרה, או של יוסי, או של יולי, האם זה באמת מתאים לי? האם זה מקדם אותי? אולי זה רק נראה נוצץ. זה לא בהכרח, אבל זה השלב שבו בעצם אני מתחיל לשאול רגע שאלה, על מה שאני רואה בחוץ, על הרעשים האלה, על הדברים האלה שאני רואה מבחוץ. ובמקום הזה אני יכול להתחיל לקבל אולי תובנות על האם זה מקדם אותי או לא מקדם אותי, האם זה טוב לי או לא טוב לי. כי בוא נגיד שאני גרתי בבית שהוא מאוד רגוע והכל זורם והכל שלב, אבל הכל בעצלתיים, אתה יודע, כאילו עד שיוצאים לטיול של שבת בבוקר, כבר מגיע 12 בצהריים, זה וזה. ואז יש בזה משהו נפלא ומגניב, כי בואי, אין סטרס, הכל בסדר, כולנו ביחד ונהנים. אבל אז, באיזה סוף שבוע, אני נוסע לרחלי בשדרות, בשביל להעביר סוף שבוע עם המשפחה, ושם, מהבוקר, עזבי בבוקר, יום לפני, יאללה, בוא נכין, בוא נתארגן, תכיני את המופלטות, תכיני את זה, את התיקים, 6 בבוקר קמים, על הרכבים. ואז אני רגע שואל את עצמי שאלה, האם זה שהתחלתי את יום הכיף שלי, את היום הזה, ב6 בבוקר, ואז יש לי הרבה יותר זמן ביחד, האם זה טוב? האם זה משרת אותי?
או האם זה שהכל בהמולה והכל בסטרס לא משרת אותי? פה מתחילה השאלה. או שזה גם הרגל, שאולי לפעמים אתה צריך להרחיב את האופקים ולהגיד וואלה מעניין, יש פה משהו חדש שאני אנסה, ואז לבדוק אם זה טוב או לא. זאת בדיוק השאלה, האם זה מקדם אותי או לא מקדם אותי? אני רוצה לשאול שאלה, בסדר? אני אראה את הדבר, אני אראה את ההתנהגות הזאת, אני אפגוש את האמונה שלך, אני אפגוש את ההתנהגות שלך, אני אפגוש את האנרגיה שלך אפילו בכל מיני מקומות, ואני אשאל את עצמי שאלה. אני אשאל את עצמי באמת שאלה, יאללה, תראה, אני ממש מרגיש קרוב אליך, ארז. יופי, נו, במיוט. ארז, איזה כיף, רועי, זה השותף שלי, המקסים. מגניב. רועי בנימין, יפה מאוד. אני באמת אוכל לשאול את עצמי שאלה, האם מה שאני רואה אצל תמר, זה קודם כל משהו שאני באמת רוצה לעצמי, אוקיי? אני חושב שאחד הדברים שאנחנו פוגשים, זה שיש יש תמונת ניצחון שהוגדרה על ידי התרבות או על ידי מובילי דעת קהל, וכשאנחנו באים לעולם הזה, יחסית מההתחלה מתחילים להכווין אותנו לכיוון, ואף אחד אולי לא מלמד אותנו לשאול, האם אני רוצה להיות בדבר, האם אני רוצה להיות חלק מהסיפור הזה, האם אני רוצה, זה כמו משפחות, יש איזה זוג שאני מלווה עכשיו שהם שתי משפטנים, שתי עורכי דין, והם הגיעו לתוך החיים האלה כי בבית שלהם היו בתים של עורכי דין, והובילו אותם כאילו, אתם חייבים להיות עורכי דין, עורכי דין זה הדבר, מי שיהיה עורך דין יצליח בחיים, יהיה לו הרבה כסף. מי אמר? אולי זה לא מתאים לי כבן אדם. אני רוצה לשאול, בסדר? ואני באמת חושב שהבסיס לכל הדבר הזה הוא במוכנות לשים סימני שאלה במקום סימני קריאה שהתרגלנו. כולם אומרים לנו מה נכון לעשות. זה איך אני אוהבת את המשפט, תחזור עליו, זה משפט מפתח. נכון, אני חושב שאם אנחנו רוצים להתפתח, הדבר הראשון שאנחנו רוצים לעשות הוא להחליף את סימני הקריאה בסימני שאלה. סימן קריאה, בתפיסה שלי, ישאיר אותי במקום הנוכחי, במה שאני מכיר. הוא לא אזור של התפתחות, הוא אפילו אזור של תקיעות. והרבה פעמים גם התנגדות. זאת אומרת, אם אני שם מולך סימן קריאה, והסימן קריאה שלך הוא לא דומה לשלי, אז אין שם חיבור, לא יהיה. נכון, אנחנו נתקעים עם האגו שלנו, עם התוצאות שלנו, עם האמונות שלנו, ואין לנו שום אפשרות. אנחנו ככה, כמו הדבר הזה, יש אחד מחוקי היקום שאני מתעסק בו, הוא אין אמת אחת, כמו ששלמה ארצי כתב על זה שיר. ובעצם, יוסי? יוסי. בעצם הדבר הזה אומר שאנחנו התרגלנו לחיות מתוך איזה סל אמונות, ערכים, התנהגויות כזה. אנחנו מגיבים, אנחנו מתנהגים באותה דרך כמעט לכל סיטואציה שתחזור על עצמה. ואנחנו עושים את זה גם במקומות שזה לא תמיד משרת אותנו. זה כמו להיכנס לפעמים מראש בקיר, ולא להבין שיש דלת או חלון או חלק בלי קיר מטר ליד. בסדר? ואם נחזור רגע לרעשי הרקע, זה חלק מרעשי הרקע שלנו. רעשי הרקע הם חלק מהאמונות שלנו, הם גם רעשי רקע. בסדר? הגבר קובע מה יהיה בבית. האישה תפקיד של קצת אמונות של פעם, זה שגדלנו עליהם. לא כזה פעם. הם הרבה פחות נוכחות היום, בסדר? הם הרבה פחות נוכחות היום, תודה לאל. אבל על זה חונכנו. נכון, והנה סימן שאלה יפה. אני רגע רוצה לשאול, תראי, בתפיסתי, ההורים שלנו לא עשו משהו להרע לנו, גם כשאנחנו חושבים, וכנראה שגם אנחנו חשבנו, וגם הילדים שלנו חושבים, שאנחנו דפקנו להם משהו בחיים, וזה בסדר. אבל בסוף רגע אני רוצה לבדוק, האם האמונות שעליהן גידלו אותי, רלוונטיות לעולם של היום? בסדר? ההורים שלנו גדלו במציאות שונה לחלוטין. אני עוד זוכר הליכה למכולת, ושקונים חצי לחם. בסדר? היום תגידי לילד, אתה צוחק יוסי, תגידי לילד, לך תביא חצי לחם. הוא לא, אין לו מושג מה את רוצה ממנו בכלל. בסדר? זאת אומרת, ההורים שלנו, את האמונות שדרכם גידלו אותנו, היו
רלוונטיות לתקופה היא תקופה של חוסר, תקופה של מלחמות, תקופה של דור של אחרי שואה. מתוך זה הם חינכו אותנו והם האמינו באמונה שלמה שהם עושים את הדבר הנכון עבורנו. ובאותו זמן יכול להיות שזה כן היה, ויכול להיות שלא, זה לא רלוונטי. כל דבר שאני פועל מתוכו היום, אני רוצה לשאול את עצמי שאלה, האם זה רלוונטי? האם זה קשור להיום? האם כדי להצליח בחיים אני חייב תואר שני? האם זה רלוונטי להיום? לא, זה לא רלוונטי באמת להיום, אנחנו רואים את זה. זה לא באמת רלוונטי. במקומות מסוימים אולי כן, אבל זאת לא אמת מוחלטת. אני רוצה לשאול את עצמי שאלה נוספת. האם הדבר הזה שאני אומר, האם הוא אמת מוחלטת? לא. לא, בסדר? כל עוד אפשר להתווכח על זה, זאת לא אמת. נכון, קודם כל. האם יש אמת מוחלטת? שאלה, אתה יודע מה? שאלה שאני מת על השאלה הזאת, בסדר? אני חושב שיש אמת מוחלטת. אני גם חושב שאף אחד מאיתנו לא יכול לראות אותה, היא משהו שאפשר לראות אותו רק ממש מלמעלה, ואז זה מה שנקרא לראות את התמונה המלאה. אני תמיד נותן את הדוגמה של הניסוי שעשו עם פיל. לא יודע אם אתם מכירים, אבל תתארו לכם רגע סיטואציה שלוקחים עכשיו איזה בעל חיים שאף אחד לא מכיר אותו, בסדר? ועוטפים אותו בבד, ועושים חורים בכל מיני מקומות, וכל אדם הולך ומסתכל ונוגע וממשש רק חור מסוים, בסדר? ואז שואלים את כולם ביחד, תגיד לי רגע, מה זה הפיל הזה? אז כל אחד מדבר את האמת שלו, זה חיה ענקית, אבל יש לה זנב קטן, מה פתאום, מה קרה לו, יש לה חדק ענק, מה פתאום, יש לה אוזניים מטורפות, על מה אתה מדבר? והאמת היא, הפיל כולו, בסדר? אז אני לא חושב שאנחנו מסוגלים לראות אותה, אנחנו לא אמורים לראות אותה בעיניי, אני חושב שאנחנו כן רוצים להבין שהאמת היא משהו מאוד מאוד מורכב, היא סובייקטיבי, ושאין אמת אחת. כשאני מבין שאין אמת אחת, אני יכול לנהל איתך עכשיו שיחה, יוסי, על כל נושא, כל נושא. חוץ מפוליטיקה אמרנו. תראי, בואי נלך לשם. גם הפוליטיקה, כל צד עם האמת שלו, בלי להיכנס פנימה. נכון. אבל כל אחד בטוח שהוא צודק, זאת אומרת, כל צד בטוח בצדקתו. יאללה, אז בואו ניקח את הדבר הזה ונלך לנקודה מסוימת, מאוד מאוד יפה. אנחנו חיים בשתי מציאויות שונות. אחת מציאות של דעות, ואחת מציאות של עובדות. בסדר? מה ההבדל בין עובדה לדעה? עובדה יש הוכחה, דעה אין. עובדה היא משהו שאי אפשר להתווכח עליו. אני מסכים איתך, השעה עכשיו 12:22, אי אפשר להתווכח על הדבר הזה. אפשר להתווכח. על כל דבר אפשר להתווכח, כי זה גם תלוי במקום. לא, עכשיו אני ואתה נמצאים באותו זום. אוקיי. נכון? אז האם השעה אצלך 12:22? נגיד שכן. יאללה, בוא נלך משהו יותר רחב ולא ניתן... הוא ממהר בדקה, אבל לא משנה. האם אנחנו ב-21/9/23? כן. כן, בסדר, עובדה, נכון? מה זה דעה? האם היום יפה או לא יפה? נכון. האם זה יום מוצלח או יום לא מוצלח? נכון מאוד. האם עכשיו מאוחר כבר לעשות זום, או מוקדם לעשות זום? נכון, בסדר. כל אחד מסתכל על הנקודה המאוד מאוד ספציפית, ומביע עליה דעה, זאת הדעה. עכשיו ברור לנו, כבני אדם, מה ההבדל בין עובדה לדעה, ואני אקח בכוונה את השיח הפוליטי עכשיו. ואני אומר, לא רק שאנחנו לא יודעים ביום יום את ההבדל בין עובדה לדעה, אנחנו לפעמים מוכנים לפגוע באדם אחר כדי להגן על העובדה שלי. בסדר? ואני אקח את זה לשיח הפוליטי. בסדר? בוא נשאל שאלה. ואני לא נוקט עמדה שיהיה ברור. האם ביבי גנב? זו שאלה... האם ביבי גנב? האם זאת עובדה או דעה? כרגע. זה דעה. דעה. זה דעה. האם היא דעה לגיטימית? כן. לגיטימית. האם ביבי הוא מלך ישראל, ראש הממשלה הכי טוב שהיה פה אי פעם, והוא לדיראון עולם? האם זאת עובדה או דעה? הוא לא מלך. הוא לא ראש הוכתר הממשלה כמלך. הטוב ביותר שהיה ever. האם זאת עובדה או דעה? דעה. דעה לגיטימית?
כן? כן? עכשיו תגידו רגע, אם אנחנו יודעים מה ההבדל בין עובדה לדעה, ואנחנו גם כבני אדם מוכנים, מבינים שדעה היא לגיטימית, אני לא חייב להסכים איתה, הכל בסדר, אבל בואו נניח עכשיו שאנחנו רגע יוצאים מהזום הזה, ואנחנו נלך פה לרחוב בחוץ, ובצד אחד, במדרכה אחת אנחנו נשים 200-300 איש של ביבי מלך ישראל, ובמדרכה השנייה ביבי גנב 200-300 אנשים. איך ייראה השיח? שיח עלק. האם הוא יהיה שיח? כמה מהר נגיע לכיסאות כתר? תראה, אם לא יהיה חומה לכביש, אז יהיו מכות. נכון, בסדר, אבל איזה אבסורד זה. הרי זו דעה לגיטימית, זו דעה לגיטימית, אז מה הבעיה לנהל על השיח? כשאנחנו הולכים רגע לשיח דעות, הוא תמיד יהיה רגשי, הוא תמיד יפעיל אותנו רגשית, ואנחנו משוכנעים שהדעה שלנו היא הנכונה ואין בלתה, היא האמת המוחלטת, ומכיוון שכך אנחנו מוכנים לגונן עליה בכל מחיר לפעמים. עכשיו זה בפוליטיקה, זה בספורט, קחו דרבי, קחו שיח זוגי, זה לא באמת משנה. בסוף, כשאנחנו מנהלים, כשאנחנו הולכים לשיח שיח דעות, הוא מפעיל רגשית, ואנחנו כנראה נגיע לכתר במקומות מסוימים, בסדר? והמשקעים שלנו משפיעים על זה. בהחלט, אנחנו, זה סך כל הדברים שחווינו עד רגע זה, כולל המשקעים, כולל למה אני שומע את עצמי כפול פתאום? לא יודע. היה איזה נתק. אוקיי. עכשיו, אם אנחנו נרד רגע ונלמד לנהל, נשכיל לנהל שיח עובדתי, שיח עובדות, שיח מציאות, ואנחנו מבינים שעל עובדות אי אפשר להתווכח, יש סיכוי טוב יותר, כנראה בהרבה, שאנחנו נגיע לאיזו תוצאה משותפת. בסדר? רק כשאנחנו מנהלים את הדבר הזה. אם אני רגע אקח את זה לשיח הזוגי, אני יכול לנהל שיח שבו אשתי אומרת לי, תקשיב רגע, נמאס לי כבר, אתה לא עושה כלום בבית, חלאס כבר, אתה חייב להיות חלק מהבית הזה. ואז אני אגיד לה, מה את מדברת? מה את תוקפת אותי בכלל? אני עושה מלא דברים בבית, על מה את מדברת? את בכלל לא עושה את הדברים האלה. האם יש לנו איזה סיכוי להגיע לאיזה הבנה או תובנה כשאנחנו מתחילים להתלהם אחד על השני? או לא להתלהם, אלא להימנע משיח? לא. אנחנו יכולים לנהל שיח שבו אנחנו מחלקים רגע, ואנחנו מדברים על העובדות. מי עושה את הקניות בסופר, מי שוטף את הבית, מי מביא את הילדים, מי משלם את החשבונות. ומתוך השיח הזה אנחנו יכולים אולי לעשות חלוקה טיפה שונה של המשימות בבית. אנחנו יכולים להגיע לתוצאה משותפת, נכון? וזאת המטרה. כל הדברים שמפעילים אותנו מתחברים לאותו מושג שאנחנו מדברים עליו מראש, רעשי רקע. למה רעשי רקע? כי בסוף אפילו השיח הזוגי הזה שאתה לא עושה כלום בבית או את לא עושה, בא מתוך מה שחווינו בבית. אישה אחראית על משק הבית, בעל מפרנס, הבעל קובע מה שיקרה, אישה מחנכת את הילדים. בסדר? אלה כל מיני דברים שיושבים לנו פה במערכת ההפעלה, וכשאנחנו נתקלים במישהו בצד השני שהדעה שלו טיפה שונה, או שכרגע זה פחות מתאים, אנחנו בודקים, אנחנו מופעלים מרעשי הרקע. ואז אני רוצה לשאול את עצמי שאלה, רגע, זה שאבא שלי אמר בבית מה עושים, או הוא עבד ואמא שלי הייתה בבית, האם להתנהל ככה היום, האם הבית מתנהל כמו שהייתי רוצה? או שיש בו מתיחות, צעקות, ניתוקים, הימנעות, הליכה על ביצים? אם אני מספיק ישר עם עצמי ואני אומר, רגע, אני לא בא לי ככה, לא מתאים לי ככה, אני לא רוצה ככה. אז אני אלך לדבר בשרק. מה רוב האנשים עושים? סליחה שאני קוטעת אותך. מה? מה רוב האנשים עושים בדרך כלל, כששואלים אפילו את השאלה הזאת, האם זה טוב לי, האם זה נעים לי, אוקיי? בתוך הבית לצורך העניין, אותה דוגמה. ולאן הם הולכים בדרך כלל? לא טוב לי בגלל אשתי, לא טוב לי בגלל שהוא כזה, אוקיי? ופחות מסתכלים פנימה, אבל מה שאתה מציע זה בדיוק זה להסתכל פנימה, מה... בדיוק. אני חושב שאני מסכים עם מה שאמרת לגמרי, כי כל עוד אנחנו עסוקים ולהגיד, יוסי אשם במה שקרה פה בזום,
או יולי אשמה בזה שהחינוך של הילדים דפוק, או רחלי, או תמרה, או מירי, או לא משנה מי. אשתי אשמה במה שקורה, ואני מסיר ממני אחריות, לא יהיה שם פתרון. כל עוד אנחנו נאשים אחד את השני. ברגע שאני מקבל על עצמי אחריות, ואני מתחיל לשאול במקום מה הוא יכול לעשות למעני, אלא מה אני יכול לעשות למען הבית, למען שיח יותר איכותי, למען חינוך ילדים, למען כלכלה, למען צמיחה, מה החלק שלי, כשאני בוחן את האמונות שלי, אז אני יכול לייצר שינוי אמיתי, כי אני לא יכול לשנות אותך, זה לא יעזור שום דבר. אני יכול להגיד לך דברים ולהראות לך דברים, הבחירה האם לשנות משהו, היא רק שלך. בדיוק מה שהיכולת לשנות, היא רק שלי, בסדר? אם אני רגע לוקח את עצמי, עד גיל 30, הייתי אדם שונה לחלוטין ממה שנמצא פה היום בחדר הזה, בזום הזה, בסדר? עד גיל 30, אני יכול להגיד שהייתי בערך 180 מעלות שונה, ברמת ההתנהגות, ברמת התקשורת, ברמת האמונות. אני מסתכל היום כשליליות מוגזמת לצד השני, בסדר? אני גם אומר לעצמי, שבזכות כל מה שהייתי עד אז, אני יכול להיות מי שאני היום גם. בסדר? אני נתקל באמירה, אוי, הלוואי ולא הייתי חווה, אוי, הלוואי והייתי שוכח את כל מה שקרה לי, לא. אני לא רוצה לשכוח, אני לא רוצה להתעלם, אני לא רוצה כלום, אני רגע רוצה לקחת את הדבר הזה, ולהבין מה אני עושה, איפה אני נמצא היום מתוך המכלול. אם אני נמצא במקום טוב יותר מגניב, אני יכול ללכת קדימה. אם אני מבין, אם אני מוכן להודות שאני במקום שלילי, שם מתחילה הדרך החוצה לשינוי אחר, בסדר? ונכון, אני מסכים איתך אני לא יודע, אני לא אוהב להגיד רוב, אבל חלק ניכר מהאנשים, שמשהו לא מסתדר להם, הם בין עסוקים בלשים את האשמה על מישהו אחר, ובין בוחרים להתעלם, לטאטא מתחת לשטיח, והדבר הזה בסוף, אתמול הייתה לי שיחה, אני מלווה אמא ובן, בן 40, אמא בת 60 ומשהו, ואחד המוטיבים שחוזרים הוא שלאורך כל השנים, הוא אומר, תטאטי מתחת לשטיח. עכשיו תדמיינו רגע את התמונה של לטאטא כל כך הרבה שיט מתחת לשטיח, בסוף השטיח נהיה גבשושית כאותי גדולה, ואני רק נכשל בו, אני נופל בו, בסדר? שלא לדבר על כשאני נופל, כמה אבק הולך לכל הכיוונים, וכמה ברדק זה מייצר. ולכן, בעיניי, אחד הדברים ההתפתחותיים שאנחנו יכולים לעשות ביחס לרעשי הרקע, הוא כל הזמן לשאול שאלות. אני חוזר כל הזמן לסימני השאלה. בסדר? האם זה... מה אני חושב על הדבר הזה? לגמרי, ממש מסכימה 100%. לא יכולתי להגיד את זה יותר טוב, ואם אני יכולה לדבר, דיברנו על אמת, אוקיי? אז אתה יודע שאצלי זה בקהילה זה ראשי תיבות בעצם. איך אני רואה את האמת? אמת זה ראשי תיבות של אותנטיות, מודעות ותקשורת. יש עוד מלא ערכים שאפשר להוסיף לזה, אבל אני אומרת שאם יש את שלושת הדברים האלה, אפשר באמת לבנות את האמת שלי, שהיא יכולה אחר כך להתקשר עם אנשים אחרים, ומפה זוגיות, כסף, שפע, קריירה, כל אחד לוקח את זה למקום שלו. וזה מעניין, אבל אם אתה יכול קצת לדבר על הטיפול הזוגי דווקא, כי אתה יודע שאני יותר עובדת עם אנשים פרטיים, זאת אומרת, כל אחד בנפרד, גם אם זה בעיה זוגית. כן. ומעניין אותי לראות כאילו את הפן הזה שלך. אז אני חושב שבמשפט האחרון שלך את נגעת בדיוק במה שאני עושה. כי אני באמת, אני מלווה זוגות וחלקם בנקודות מאוד מאוד קיצוניים, בסדר? קיצוניים מבחינתי זה בגידות פיזיות, זה באמת להיות מה שנקרא על הקצה בתרבות שלנו. ואחת ההבנות שאני קיבלתי לאורך השנים בתוך התהליכים הזוגיים, הוא שהתהליך הזוגי שלי מחולק לשתיים. אחד, תהליך אישי, שתיים, תהליך משותף. כי בעיניי, אחד הדברים שאנחנו רוצים להבין הוא, שכדי להיות, נקרא לזה רגע במרכאות, טובים יותר במהות שלנו, בתוך זוג או בתוך תא משפחתי, הוא קודם כל ייצר אותי, שאני אצמח.
זה דרך אגב, אחד הדברים הנפלאים שבזכותם קראנו למודל מודל העץ, כי אני רוצה לצמוח מבפנים, אני תמיד שואל באחד החלקים הראשונים, תגידי לי רגע, תמרה, איזה פרי את הכי אוהבת לאכול? מה הפרי שעכשיו אם הלך בצלחת, את אומרת, זה מזכיר לי את הפוסט שלי מלפני שבוע על גויאבה. כמה גויאבה. דיווחים היו שם, ולא, לא, זה לא הפרי. גויאבה זה כבר, גויאבה זה פרי כמו פוליטיקה, יש ימינה זה מה ויש שמאלה. שאמרתי, זה, אתה מבין, נכון. איך ששמתי את זה שאני אוהבת גויאבה, זהו, יש לי מחנה גויאבות ויש מחנה נגד גויאבות. עכשיו תגיד לי, א', אני איתך כי אני מאוד אוהב גויאבה. אוקיי, איזה כיף. אז הפרי האהוב עליי, אני חושבת שזה דובדבן. ככה, אם אתה שואל. כהה כזה, עסיסי, מתוק. כן, כן. עכשיו תגידי לי, תמרה, כדי לגדל את הדובדבן הזה, אני יכול לזרוע זרעים של פומלה? האמת, גם פומלה אני מאוד אוהבת. אבל האם זה ייצר לך את הפרי שאת לא רוצה? יצא לי דובדבן. זה מה שעשיתי, כן, שמתי פומלה, זה צומח. דובדבן, סיכוי קטן שיצמח פה. שסק? לא, לא, לא. לא. לא נצמח לי דובדבן. אנחנו מבינים שכדי לייצר פרי שאנחנו מאוד מאוד רוצים, אנחנו צריכים מהשלב ההתחלתי לזרוע את הזרע הרלוונטי. אנחנו צריכים לדאוג לאדמה שלו, אנחנו צריכים שיהיה זרע כמו שצריך, אנחנו צריכים לטפח אותו, להשקיע בו, לתמוך בו לאורך כל הדרך. בסדר? כדי להגיע לתוצאה שאני רוצה. ככה גם בתהליך זוגי. אם אני עכשיו ינהל תהליך זוגי בלבד, עם זוג שהאמונות שלו הן אמונות שליליות בפני עצמו, ההתנהגויות שלו הן ויכוחים, השתקות, הימנעות, האם התהליך יהיה פרקטי? הוא לא יהיה פרקטי באמת. בסדר? זאת אומרת שרגע אני רוצה רגע לעזור להם לגדול כעץ בפני עצמו, עץ איכותי שהוא מניב פרי איכותי בפני עצמו, ואז התהליך הזוגי הופך להיות הרבה יותר איכותי, כי שניהם נמצאים עכשיו על אותו מסלול צמיחה. בסדר? אנחנו שוכחים רגע שאני בלי עין הרע, אני נשוי פעם שנייה, יש לי 5 ילדים שיהיו בריאים כולם. זה הסימן, תראה, איזה יופי. איזה יופי. 5 הציפורים שלי, הנה, בסדר? שוויצר. תודה, אני שוויצר, נכון, בגאווה. ואחד הדברים שאנחנו שוכחים רגע, זה שלפני שאנחנו משפחה ל5 ילדים, 2 ילדים, ילד אחד או whatever, אנחנו זוג. ולפני שאנחנו זוג, אנחנו בן אדם בפני עצמו, וכל אחד מאיתנו בא מבית שונה לחלוטין. מתרבות שונה, מאמונות שונות, מהתנהגויות שונות, מערכים שונים. וכשאנחנו מתחילים את הזוגיות הראשונה הזאת, במה אנחנו עסוקים? בלחייך, בלאהוב, בלספק, בלהביא, בלהיות. אחד תשומת הלב, בום, זה לא הולך לאף מקום. ואז הנה עוד פעם רעשי הרקע, את זה גם כתבנו בהתחלה, הרי זה מתחיל, ואז אנחנו בוחרים לעבור ביחד לבית משותף. ואז אני רגיל לשטוף כלים כל יום, ואת אומרת, בסוף שבוע שוצאים כלים, אפשר לחשוב. בסוף שבוע הולכים לשטוף, לא צריך. או כביסה, מקפלים ומגעצים או לא מגעצים. חשבונות חשמל, חשבון משכנתא. מתחילים להיכנס רעשי רקע, ואז גם באים הילדים, כפרה על החיים שלהם, הם מגיעים, בואי נגיד, עם חיוכים והכל, אבל אז הם לא ישנים בלילה, ואנחנו לא ישנים בלילה, ואז יש להם קקי גב, ואז הם כואב להם השיניים, טק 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 רעשי רקע, ופה בתוך השלב הזה, מתחילות לצוף להם, היא ההתאמות של האמונות שלנו, של הערכים שלנו, של ההתנהגויות שלנו. מה את הולכת אליו כל שנייה? תני לו לפקוד, בסוף הוא יתייאש והוא ירדם, ככה הוא צריך ללמוד. מה פתאום, אני לא מסוגלת, אני חייבת לחבק, אני חייבת להיות... טק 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 רעש, ואם אנחנו לא מדברים על רעש הרקע הזה, ואם אנחנו לא מייצרים בו איזו הבנה ושותפות, הוא מייצר פער. רעשי הרקע בתחום הזוגי מייצרים פער בינינו. אחד הדברים שאני פוגש שוב ושוב ושוב, זה את הפער שנוצר בין 2 אנשים שבוחרים להימנע מלדבר על נושא מסוים, לדבר ככה כמו הולכים על קליפות של ביצים. למה? כי אנחנו מבינים שפתאום יש פער בין איך אנחנו מתייחסים, חושבים, מאמינים על אותו רעש רקע.
ואם פעם, פעמיים, שלוש, השיח הזה נגמר בוויכוח, נגמר בצעקות, נגמר בזה שאני ישן בסלון, נגמר בזה שאנחנו לא עושים סקס שבועיים או חודש או חודשיים, אני אומר לעצמי בפעם הבאה, כשבא הרעש רקע הזה, בוא נעשה רגע ככה, ככה, לא שמעתי, לא ראיתי, לא מדבר עליו, הוא יעבור, יהיה בסדר. הופ, מתחת לשטיח. זה לא קורה. זה לא קורה. בסוף מישהו מרים את השטיח. וכל הדבר הזה עולה למעלה, כל הענן האבק הזה עולה למעלה, ועושה לנו בלגן די גדול. אז... כן, וואי. כן. כמה אתה מעלה לי עכשיו את הזיכרונות וזה, ואני גם מודה מאוד על העבר שלי, אבל לגמרי אתה צודק כל כך. נכון. אני יכולה לשאול אותך בהקשר הזה שאלה? בטח. אתה ממליץ, באמת, כמטפל זוגי וכמישהו שיש לו את המודל הזה, מה אתה ממליץ לאנשים שהם נכנסים לפרק ב' דווקא? ולא לאלה שבונים עכשיו משפחה חדשה, אלה שכבר יש להם את השק הזה שהם בסוף פירקו או השאירו מאחור. אני אגיד לך את השורה התחתונה שלי, השורה התחתונה שלי, לכו תעשו התפתחות. עכשיו, זה לא באמת משנה אם זה תהליך זוגי, אם זה תהליך אישי, אם זה סדנאות כאלה אחרות, אם זה לקרוא ספרים, זה לא באמת משנה. קודם כל, תקבלו שאפשר אחרת. תקבלו, תהיו מוכנים להגיד שככה, אוי כפה, רוני. יואו, איזה כיף לראות. קודם כל תקבלו שאתם לא מוכנים להמשיך ככה, בסדר? תקבלו גם שמה שקורה כרגע הוא לא עובדה מוגמרת, הוא לא אמת מוחלטת. אפשר אחרת, בסדר? עכשיו, יש דברים שאני אומר, שאני כאילו אומר בחצי תהייה, ויש דברים שאני אומר מתוך הניסיון האישי שלי, שאני אומר שזה אפשרי, בסדר? כי אני מסתכל בסופו של דבר על עצמי, על השינוי שאני עברתי בעצמי ברבדים מסוימים, ואני אומר לעצמי, תקשיב רגע, אתה אולי בן אדם נחמד, אבל אתה לא איזה בן אדם מיוחד, אתה בן אדם כשאר האדם, ואם אתה הצלחת, כל אחד יכול, הכל בסדר. זה עניין רגע של מוכנות, להגיד, רגע, לא מתאים לי, איך אני יכול אחרת? קודם כל. ואז להתחיל לחקור, ולשאול, ולבדוק, וללמוד. עכשיו תראי רגע, מי שנמצא פה כרגע בזום, בחר לשאול שאלה, בחר להיות בקרקע, הנה האדמה, שהיא פוריה. עכשיו הוא לוקח, הוא מקשיב למה שקורה פה, והוא ישאל את עצמו שאלה. תגיד רגע, מה שהיה פה מעניין אותך? כן או לא? האם אתה לוקח מפה משהו? כן או לא? האם אתה רוצה לשאול שאלות נוספות? כן או לא? זאת האדמה, הנה מודל העץ, ככה הוא נראה, בסופו של דבר. האם במהלך הזום הזה, יש איזה משהו שנאמר, שגורם לי או מאפשר לי לשים סימני שאלה על משהו שחשבתי עד רגע זה? הנה אני נוגע בשורשים. מה אני עומד לעשות עם הדבר הזה? בסדר? זאת אומרת, ההמלצה שלי, הדעה שלי היא שכולנו, אני לא אוהב להגיד צריכים, אבל רוצים להיות בסוג של התפתחות כל הזמן. כי בסוף יש את המשפט הזה שהיינו אומרים פעם, מה שתלוי מתייבש ונופל. בסדר? מה שבסוף נשאר באותה נקודה, הוא בסוף... בסוף לא היו דובדבנים. כן, לא, דובדבנים אני דווקא מקבל ממרום גולן כל שנה. אנחנו נדבר בעונה. בעונה. בסוף אנחנו רוצים להבין שאם אני נשאר עם ידע כלשהו, עם אמונה כלשהי, עם התנהגות כלשהי באותו מקום, אני לא משנה אותה, אני לא בוחן אותה, אני לא מתפתח בה, אני נשאר באותו מקום. תראי, אני למדתי בבית ספר טכנאי מכונות ומכונאות רכב. ופעם הייתי נותן את זה כדוגמה. זה היה לפני הרבה שנים. אם הייתי פותח מוסך, ועד היום לא הייתי עושה השתלמויות והתקדמויות ולומד וקורא, כנראה שהייתי נשאר לעבוד על איזה סובארו 88 DL, ומתעסק בפלאקים פלטינות ודברים כאלה. נכון? הייתי תקוע שם בהיסטוריה. כבני אדם, אנחנו לא אבן, אנחנו לא קיר, אנחנו עץ שמתפתח, אנחנו יצור מתפתח, ואנחנו רוצים כל הזמן לזוז קדימה. כשאנחנו זזים קדימה, אנחנו יכולים לייצר איכות חיים טובה יותר, זאת מטרת סימני השאלה בסופו של דבר. לייצר עבורי איכות חיים טובה יותר. לקחת את זה לרעשי הרקע, איכות חיים טובה יותר, האם הרעש הזה, ההתייחסות שלי אליו, איך שאני מגיב אליו,
האם מייצרת לי איכות חיים טובה יותר? האם היא מייצרת לי איכות חיים שלילית? עם אותו אדם, עם אותו אוטו שחתך אותי בכביש, אני עכשיו באוטומט שלי מתעצבן. עזבי רגע אם רדפתי אחריו, קיללתי אותו, עשיתי לו תנועות כוח עם הידיים. אני בפנים מתעצבן, אוכל את עצמי. האם זה מייצר לעצמי איכות חיים טובה? לא. לא. לעומת זאת, אם אני רואה את אותו דבר שחתך אותי הבן אדם, בסדר? ואחרי האוטומט אולי שנבהלתי, או אולי לא יודע מה, אני אומר לעצמי, רגע, זה לא קשור אליי, זה קשור אליו, אני גם מפרשן שם באיזו אולי צורה, אולי חומלת, והחמלה היא בעיקר כלפיי. האם זה מייצר איכות חיים איכותית, טובה יותר? כן. כן. חוויתי את זה אתמול ממש בדרך. אתה יודע שיש את השביל, יש את הנתיב, ונכנסים. נכון. וחמלתי אתמול על מלא, וזה ממש השאיר אותי באנרגיה טובה, זה ממש כיף. נכון. לא הייתי כזאת. הנה דרך הצמיחה, הנה דרך ההתפתחות. בסוף אמרת לה, שאלת את עצמך שאלה, תמרה, כפרה עלייך, מתאים לך או לא מתאים לך? באיזשהו שלב אמרת, לא מתאים לי, לא מתאים לי הדבר הזה יותר. ואז התחלת לשאול, להסתכל, לראות דברים שונים, להתפתח, ולהגיע למקום שאת נמצאת בו היום. אתה יודע, היה משפט בילדות שלי לפחות, אני נולדתי ברוסיה, בלי מרפקים. לא שמים לב. בלי מרפקים, אין לך... התקדמות. אין לך סיכוי, עזוב התקדמות, אין לך סיכוי לשרוד, את חייבת כאילו ככה לחיות כל הזמן. וככה חונכתי, לא הייתה לי אופציה אחרת, זה לא הרגיש לי נכון. לא הרגיש לי נכון לדחוף אנשים במגלצ'ות או בכל מקום אחר, אבל ככה זה מה שהושרש. וכשהתחלתי לשים סימני שאלה, האם אני יכולה ליהנות אחרת, בלי מרפקים, פתאום הכל נפתח. נכון, האם אפשר אחרת? האם אפשר אחרת? שאלת השאלות, האם אפשר אחרת? בסדר, זאת השאלה בסוף. האם אפשר להתנהל אחרת? אני, בוויז'ן שלי, בהתנהלות שלי, בחיים שלי, בוחר אחרת. אחרת לגמרי ממה שהייתי עד גיל 30. אוהב את מה שהיה עד גיל 30, אוהב את זה שיצרתי את השינוי הזה בעצמי, אוהב את מה שאני עושה היום. אני חושב שבסוף, אחד הדברים שאנחנו טיפה רגע רוצים להסתכל עליו היום, הוא על ההגשמה שלנו. בסדר, אני אגיד כמה דברים לסיום, כי אני יודע שאנחנו צריכים לסיים. כן. אחד הדברים שאני אוהב להסתכל עליו ולעבוד דרכו, הוא על אזור ההגשמה שלי. בסדר? באמונה האישית שלי, אנחנו לא כאן כדי להיוולד, לעשות איזה משהו בחיים האלה, למות ונגמר הסיפור. לא, בעיניי אנחנו באים לפה, לכל אחד מאיתנו יש איזו מתנה שאיתה הוא הגיע, זאת האמונה שלי, ולכל אחד מאיתנו יש איזה שיעור 1, 2, 3, לא משנה מה היושב במרומים מחליט, כל אחד והאמונה שלו, ואני באמת מאמין שכשאנחנו רגע מוכנים לשים סימני שאלה ולהסתכל על עצמי כאל אפשרות, ואנחנו מגלים מה המתנה שלנו, שם נמצאת ההגשמה. כשאני עושה משהו, כשאני טוב במשהו שאני אוהב לעשות, ואני גם משפיע לטובה על הסביבה, זה אזור ההגשמה, יש שיקראו לו, אורן קורא לו אזור הגאונות, בסדר? אבל בסוף זה האזור שבו אנחנו מגשימים. תחשבו רגע, איזה מדהים זה, שאני נהנה ממשהו שאני טוב בו, והנה האנשים שפה מרוויחים ממנו משהו, בסדר? ואני לא המרכז. בסדר? אחד הדברים שמאוד נוכחים בתרבות שלנו, זה שאמרו לנו, אתה המרכז, כולם סביבך, אתה המרכז, רק אתה המרכז. לא, אנחנו לא המרכז של כלום. כל אחד מאיתנו הוא מרכז, שסביבו קורים דברים, אנחנו לא המרכז, שזה שתי דברים שונים. וכשאנחנו בעיניי נשכיל רגע בתוך המקום הזה, ונבין שכולנו ביחד איזה סוג של רקמה כללית, ושלכל אחד מאיתנו יש חלק מאוד איכותי בדבר הזה, ויש לנו מה לתת פה, אז אנחנו נייצר פה משהו נפלא בעיניי. זאת האמונה שלי כמובן. אנחנו רוצים להיות בסנטר שלנו, זה המרכז, ולהשפיע על משהו הרבה יותר גדול מאיתנו. זה כן. זאת האמונה שלי, אוקיי?
מסכים. כולנו משפיעים אחד על השני לטוב ולרע, השאלה מה אנחנו לוקחים בזה. נכון. אחד הדברים... מה צריך לדבר איתך, אימא'לה, למה צריך לסיים לפעמים? אנחנו ניפגש בעונת הדובדבנים שוב. כן. תזכור. מישהו רוצה לשאול איזו שאלה, להגיד אמירה לפני שאנחנו מסיימים? אם יש לכם משהו להגיד, לאחל, לא יודעת מה. כן, יש לנו עוד חתימה טובה. להגיד שנה טובה ותודה רבה על הידע. תודה רבה, כפרה כיף עליך. לראות אותך להבזיקים, ארז. כן, לא, שנה אני פשוט טובה. בנהיגה, אז אני לא רוצה... תודה רבה, כפרה תודה, עליך. תודה רבה, תודה רבה. תודה. שנה טובה חברים וחתימה טובה. תודה. שנה מירי. טובה, חתימה טובה. טובה. ושתהיו לדובדבן ולא לקוץ. גדול. תודה. אהבתי. ביי. ביי ביי. יאללה ביי. ביי, שנה ביי טובה, לכולם, חתימה טובה. שנה טובה, חתימה טובה. טובה. לכו לחמול. תמרה.